שלום לכם, היום נדבר על טקטיקת השיה של איראן ביחס לישראל. מבחינה מוסלמית הלכתית, איראן וחיזבאללה יכולות כבר לנקום את מותם של פואד שוקר, המתכ"ל חיזבאללה, ושל מנהיג חמאס איסמעיל הנייה ביחד עם שאר השלוחות השיעיות. שלושת ימי האבל חלפו והשניים נקברו עמוק באדמה, אבל בהחלט אפשרי שאיראן מעדיפה למשוך זמן כדי לברות את העצבים של ישראל בהמתנה למתקפת הנקם. טקטיקת ההשהיה הזאת נצפתה מראש על ידי ישראל, היא חלק מאסטרטגיית ההתשה שאיראן מפעילה נגד ישראל, לא רק התשה צבאית משבע חזיתות במקביל, אלא גם התשה כלכלית ופסיכולוגית של ישראל, להאריך את המלחמה נגד ישראל כמה שיותר זמן כדי להחליש אותה. בינתיים איראן עצמה איננה נפגעת ממלחמת ההתשה הזאת, היא מקריבה למען השגת המטרה הזאת את הפלסטינים ואת השיעים בשלוחות השונות במזרח התיכון. האיראנים מנצלים את הזמן להשלים את ההכנות להתקפה על ישראל. העיתון הלבנוני אל-אחבר דיווח כי איראן זימנה לטהרן כמה מראשי המיליציות בעיראק כדי לתכנן עמם את ההתקפה על ישראל. היא גם הקימה חדר מלחמה מיוחד, חמ"ל, שיתאם את הפעילות הצבאית נגד ישראל עם כל השלוחות שלה במזרח התיכון. הכוונה האיראנית היא לתקוף גם את הבסיסים האמריקנים במזרח התיכון. הם מאשימים את ארצות הברית שהיא סייעה לישראל לחסל את איסמעיל הנייה. לאיראן יש סיבות טובות מבחינתה לתקוף שוב את ישראל. סיבה אחת, חיסול מנהיג חמאס איסמעיל הנייה בטהרן נחשב לפגיעה בריבונות האיראנית. סיבה שנייה, החיסול נחשב לפגיעה בביטחון הלאומי של איראן. החיסול פגע בתדמיתה של איראן בעולם כמעצמה אזורית חזקה ששום מדינה איננה רוצה להתעמת איתה, ויש בזה גם מבחינתם של האיראנים פגיעה בכבוד הלאומי של הרפובליקה האסלאמית. הערכה בישראל היא שהאיראנים עדיין לא סיימו לתכנן ולתאם את היקף התגובה שלהם. גורם ביטחוני ישראלי אומר כי האיראנים מחפשים דרכים לפרוץ ולחדור את ההגנה האווירית שהקואליציה הבינלאומית תעניק לישראל. טקטיקת ההשהיה גם מאפשרת לאיראן לתכנן ולתאם בצורה טובה יותר עם שלוחותיה את ההתקפה על ישראל. בינתיים היא פתחה במסע הפחדה ולוחמה פסיכולוגית באמצעי התקשורת שלה, ברשתות החברתיות. מטרת האיראנים היא לזרוע פחד ותבהלה בתוך ישראל, לפגוע בכלכלה הישראלית. חברות תעופה זרות ביטלו טיסות לישראל, חברות תעשייתיות משביתות פעילות, השקל נחלש, הייצוא יורד והייבוא מתייקר, המשק הישראלי בהמתנה, ולכן האיראנים עלולים למשוך את המצב הזה זמן רב אם ישראל לא תתעשת ותיקח את היוזמה לידיה. בעוד ההכנות הצבאיות להתקפה על ישראל נמשכות, איראן נוקטת בפעילות דיפלומטית אינטנסיבית מול האום, מול האיחוד האירופי, רוסיה, סין, ירדן ואלג'יריה, ומזהירה כי התעלמות מהצורך להתעמת עם ישראל מסכן את השלום והביטחון באזור. הם מתקרבנים, עושים את עצמם כמי שהותקפו. איראן מכינה את הקרקע מבחינה בינלאומית להצדיק את ההתקפה שהיא מתכננת על ישראל, שלטענתה פגעה בריבונות שלה בכך שחיסלה את איסמעיל הנייה בלב טהרן, והיא מאשימה את ארצות הברית כי היא נתנה לישראל אור ירוק לחסל את איסמעיל הנייה. ישראל עד לרגע זה לא לקחה שום אחריות על חיסולו של איסמעיל הנייה בטהרן. אני מודה לכם, אנא שתפו את הסרטון הזה בכל הדרכים האפשריות. תודה.